קודם כל ערב טוב, ברוך השם, נפלה לנו הזכות אחרי כל כך הרבה זמן, אין לך מושג כמה אני מתרגש. כי יותר מדי אנשים במשך הרבה יותר מדי זמן מבקשים שנערוך את המפגש הזה ושנוכל לדבר בו על כל מיני דברים שככה שמפריעים בדור הזה, מציקים, ביקשו ממנו כל מיני, כל מיני עצות, טיפים, דרכים איך להתמודד עם כל מה שעובר על כל אחד בדור הזה. ולכן המשדר המיוחד הזה, איתך כבוד הרב, הוא מאוד מבורך וברוך השם שזכינו, שאנחנו זוכים לעשות אותו. אז מה שאנחנו נעשה היום, בעזרת השם, אנחנו נשתדל לתת מענה לכמה שיותר שאלות, מה שהזמן יספיק, במגוון, במגוון תחומים שמעסיקים את הדור הזה, אותנו, כל אחד בפרט. אבל לפני כן אני חייב לשאול אותך, הרב, כמובן, אתה, מי שלא מכיר, זה הרב עופר ארז. אני אישית מכיר את הרב כבר למעלה מ-24 שנים, ברוך השם. אחד המשפיעים, והאנשים, אין אומרים שבכל של אדם בפניו, אבל אחד המשפיעים הכי גדולים היום בדור, בכל מה שקשור להתמודדות עם מצוקות ותהליכים בנפש. הרב, לפני שאנחנו מתחילים, הייתי רוצה לשאול אותך דווקא על התהליך האישי שלך, איך אתה התחלת להתקרב לכל הדבר הזה שנקרא ברסלב ולכל עניין של חזרה בתשובה. זה היה תהליך שהתחיל לפני יותר מ-40 שנה. ואז השתחררתי מהצבא. ובצבא הייתי ביחידה קרבית מאוד, אז לא חייתי את החיים החברתיים של עם ישראל. היינו שלוש שנים מנותקים. ואז כשיצאתי לעולם, למעשה די קיבלתי, אפשר להגיד, מבחינה מסוימת, הפתעה, לא אגיד עלם, אבל הייתה הפתעה. מה היה אלה? מה הייתה הפתעה שם? ראיתי מציאות של חוסר ערכים מאוד מאוד, מאוד חריף. בעיקר, אני אגיד, בעיקר, אחד הנקודות שמאוד מאוד נגעו לי זה חיי המשפחה. הבעל ואישה, הורים וילדים. ואני אספר עכשיו משהו, אנחנו עכשיו נמצאים פה ב באזור הזה, אני עבדתי... כשהשרתי בצבא התחלתי ללמוד באוניברסיטה, ועבדתי במקביל בבניין סמוך <אח> לבניין הזה, וראיתי שאין אין מחשבה, אין חיפוש אה, בחברה שלנו, שחברה שאני מאוד אה, הרגשתי קשר מאוד עמוק איתה. <אח> הלכתי לצבא, הייתי בסיירת צנחנים, זה היה מתוך... אה, אהבת הארץ. אהבת הארץ, ואידיאלים מאוד מאוד... חזקים, וכשראיתי שהכול, למעשה בתוך החברה שלנו ראיתי שהכל מתמוטט. לא, לא, אולי זה לא נכון להגיד כך, לא הכל מתמוטט, אבל אין חיפוש אמיתי של ערכים, של אמת, של דרך חיים, של כבוד הדדי, וזה מאוד מאוד הפריע לי. באותה תקופה, כמו שאמרתי, עבדתי פה, אחר כך עבדתי ברשות השידור, באבטחה, ובמקביל למדתי באוניברסיטה, ומפה התחיל תהליך של התבוננות, של מחשבה. זה היה עם המון שיחות של הרבה סטודנטים ועם הרבה אנשים. אני רק חייב לעצור רגע את הרב, כי אתה דיברת על אחד הדברים שהכי, שהכי הפריעו לך, שזה אובדן הערכים. עכשיו, אני הולך 40 שנה אחורה, ואני אומר, ביחס להיום, עניין של משפחה וזוגיות, שאנחנו גם ניגע בזה היום, ניתן כל מיני טיפים ועצות איך אנחנו מקיימים משפחה בצורה תקינה, אבל אני אומר... לפני 40 שנה, אם ראית פער כזה ובורות כזו וחוסר ערכים כאלה, מה אתה אומר על מה שקורה היום 40 שנה קדימה? זו שאלה שאנחנו נתעסק בה היום. כן, כן. אין ספק ש... אם אנחנו מסתכלים על עם ישראל מחוץ לתורה, שברוך השם רואים האור של התורה, של התשובה, של האמונה, הולך ומתחזק דווקא בגלל החסרון הגדול, של איזושהי מהות פנימית. חסר מאוד מאוד. התהליך התחיל כבר אז. לפחות אני זיהיתי אותו אז. כן. כי אז השתחררתי מהצבא. עד הצבא הסתכלתי על החיים כנער. בצבא, כמו שאמרתי, הייתי מנותק. מה... אחר כך יצאתי קצת עם קצת בגרות, עם הבגרות. אז כן, זה כן היה תהליך כבר של איבוד ערכים. זאת אומרת, נכון שזה לא המציאות של היום, והיא מאוד מאוד השתנתה. מאז ועד היום. לטובה או לרעה? אתה יודע, אני אגיד לך מה? לטובה. לטובה. נקרא לזה כך, הגברת החושך גורם לאור. היום אני, כשאני הרבה מסתכל על התהליך שעברתי, במשך כל השנים אני מסתכל על התהליך שעברתי, אני חושב שכשנשמה יהודית, מעצימים, מגבירים את הווליום של החושך, כן. היא מתחילה לצעוק. יהודי לא יכול לסבול את זה. זאת אומרת, דווקא המקרה קיצון, האלה, המציאות הקיצונית, מוביאה אותנו דווקא ל... כן. לצמיחה מחדש וללמידה ולהתפתחות. כן. אתה יודע, אם אנחנו נוגעים בנקודה הזו, אני אגיד לך משהו מעניין. התחלת התשובה הייתה לפני 46 שנה. יכול להיות שהיו פה ושם בעלי תשובה קודם, ואני זוכר את הבעל תשובה שנקרא בעל התשובה הראשון בארץ. הוא היה אחד מהבוהמה התל אביבית, מרדכי ארנון. כן. שמכיוון שאני אומר את השם הרבה פעמים, אז לא יודעים למי אני מתכוון, אז הכינוי שלו, התל אביבי, היה פופיק. הוא היה חברם של... פופיק ארנון, ודאי. כן. הוא היה חברם של, כידוע, של אורי זוהר, של אריק איינשטיין. והוא יום אחד פשוט, זה היה לפני 46 שנה, אני זוכר את זה, עוד לא הייתי בתוך התהליך של התשובה, אבל uh, אני זוכר את, את ה... קיבל כנפיים ואף. נעלם. התחילו לחפש אותו החברים שלו, הסתבר שהוא בשכונה חרדית בירושלים. איך קורה דבר כזה? זה, זה, תכף אנחנו נדבר על זה, לגב הנקודה הזאתי. ואז עלו משלחות של חברים שלו מזה, אני אומר את זה ככה בבדיחותא, אבל עם נקודת אמת. אמרו לו שזה לא, לא נורא, ויש פסיכולוגים ויש פסיכיאטרים, זה יעבור, זה יעבור. שיעזרו לו, שלא ייכנס לפאניקה וזה, ואז הוא חייך. ואז ו... הוא חייך, והוא אמר לי, טוב, בוא, אני אשתף אותך בתהליך שלי. התוצאה הראשונה שאנחנו מכירים מהתהליך הזה, הרב אורי זוהר. זה היה... בזכותו זה היה? זה... התהליך שלו התחיל מ... כן. משותפת כן. איתו? כן. זה היה okay. יהודי שעושה שינוי בחיים, עושה רעידת אדמה. עושה... הלכה למעשה, כן, הוא כן. רואה את זה ממש. כן. ומפה למעשה, אני אגיד לך זה מאוד מעניין. זה היה, ככה התחילה תנועת התשובה בארץ. ומכיוון שאני חזרתי בתשובה לפני 40 שנה, אז די, אני די עוקב אחרי כל זה. זה כמו סכר שהולך ומתגבר מתגבר ומתגבר. ואם נגדיר את זה בצורה הקצרה והמדויקת, יהודי לא יכול לחיות בחלל פנוי של תוכן נפשי ורוחני. באיזשהו מקום הנשמה מתחילה לצעוק. וזה, וזה מה שאנחנו בתוך תהליך כזה. הגברת החושך היא בעצם <אסיב> הסיבה לגילוי האור. אני יכול לספר, אם אנחנו נוגעים בנקודה האישית שלי, אז uh, הייתי כבר בתוך התבוננות ומחשבה, לא במעשה, אבל הרבה בדיונים במחשבה, גם למדתי באוניברסיטת בר אילן, הייתי פיזיקה שם, אז... Uh, לא סתם פיזיקה. Huh? למדת פיזיקה, פיזיקה? יש לך איזשהו קשר לפיזיקה הגרעינית, משהו כזה? כן, התחלתי, את, בשלב, <laughs> כשעזבתי, זה כבר היה בתואר שני, אז uh, זה אפילו היה תואר שני שלישי, כי כן? רציתי לעשות את זה ביחד. כן. Okay. אז הכיוון היה הפיזיקה הגרעינית, מכניקת הקוונטים, מה שנקרא. ו, ובאותה תקופה, זה היה לפני 41 שנה, הייתי מאוד קשור עם... קבוצה, של, קבוצה חברתית בתל אביב, סטודנטים, סטודנטיות, אנשים, אנשים שהיום הם מאוד מפורסמים בתחום ב... בתחום שלהם. בח, בחברה שלנו. ואני זוכר שהיום, אני, קודם כל, יש, אני, אם הייתי פוגש אותם, הייתי אומר להם תודה. עזרתי לי לחזור בתשובה. כי <laughs> מה? <laughs> <laughs> כי הרגשתי את החלל הריק. החלל הריק הנפשי, הרוחני. זאת אומרת, הכל הסתובב בעצם סביב שלוש נקודות. כבוד, תאוות ניאוף וממון. כל החיים הסתובבו סביב זה, ואני רוצה להגיד, אני לא הייתי איזה צדיק ופרוש מן העולם, בכלל לא. הייתי בתוך המציאות הזאת, חייתי את החיים האלה, וזה ב, ממש גרם לי צער מאוד עמוק. ואני <מח> שואל את השאלה, מה גורם לך, דווקא לך, הרי חיית בתוך מציאות ביחד עם כולם. היית נער נורמטיבי לצורך העניין, לא איזשהו אה, מישהו פרוש, או אתה יודע, מישהו עם תובנות מיוחדות. מה גרם דווקא לך, במיוחד בשלב הזה, מה קרה לך שלא קרה להם? זאת אומרת, כי זה לא דבר, במיוחד לפני 40-46 שנה, זה לא דבר שמובן מאליו שבן אדם פתאום מתחיל, שילד או נער פתאום מתחיל להתבונן על העולם בצורה חוקרת ומעמיקה, ומתחיל לשאול שאלות על היקום ועל הב זה לא דבר שהוא כל כך נורמטיבי, בטח לא לתקופה ההיא. אתה יודע, כשאני סך הכל, כל 40 שנה, אז אני מאוד, כמובן, בקשר עם כל דרך במהלך התשובה. אתה יודע, אתה יודע, מ-45 שנה האחרונות, אתה יודע כמה בעלי תשובה יש במדינת ישראל? למעלה משני מיליון. זה פשוט, זה ברור. כן. עכשיו... הרבה פעמים אני שאלתי את עצמי את השאלה, ואנחנו בתוך שיחות חברים, אנחנו מעלים את השאלה הזאת. למה חזרת בתשובה? איך חזרת בתשובה? אתה יודע, אף אחד לא יודע. אף אחד לא יודע. עכשיו שאני מתבונן על זה גם במקום שלי, אני חייב לציין שהתשובה שלי, אני מנסה לחשוב ולענות לעצמי, התשובה שלי היא גם כן, אין לי מושג. אין לי מושג מה התחיל את התהליך הזה. אתה יודע, אני אספר לך סיפור שזה סיפור אף טיפוס. אפשר ללמוד ממנו. לפני, זה היה לפני ארבע שנים. משפחה שאני מאוד בקשר איתם. אחד האחים, הוא היה איש עסקים מאוד מאוד מצליח במיאמי. הם ישראלים, אבל היה לי מפעל של אבנים יקרות, הם מאוד הצליחו. והוא בא, אמר לי, תראה, יש לי שאלה אליך. אנחנו מיודדים מאוד, אז הוא אמר לי, יש לי שאלה אליך. הוא אמר לי, בבקשה. הוא תראה, אני, אתה יודע, אתה, היית, היית אצלנו במיאמי, אתה יודע איך חייתי, אתה יודע מה היה. <coughs> ואני אסביר לך, אני כל ערב, בשש בערב, יש לי מכונית מארצדי ספורט. בכל יום בשש, ביום ראשון יש לנו את המפגש בפאב הזה. ביום השני, במועדון הזה. הכל מסודר, וישראלים אוהבים סדר. כן. אמרתי לו, ככה, בכיוב, אמרתי לו, זה תפילת ערבית, אתה יודע, שחרית, בדחה ערבית, רגילי וסדר. אז הוא אומר לי, תשמע, יום אחד, אני כהרגילי בקודש, יוצא, נוסע המקום, הוא אומר, הרכב כמעט כבר נוסע לבד, הוא כבר יודע כמעט את היעד שלו לבד. אני מגיע לכיכר במיאמי, הוא אומר, אני צריך להמשיך ישר, אני, חוז... אני מסתובב, אני חוזר הביתה, חוזר לארץ וחוזר בתשובה. אמרתי לו, ברוך השם, מה, מה השאלה? הוא אומר, מה קרה לי בכיכר במיאמי? זו הייתה השאלה בעצם. אז אמרתי לו, לכל אחד בדור הזה, לכולנו יש את הכיכר במיאמי. התוכניות בכלל אחרות, הכיוונים האחרים, השאיפות, הרצונות האחרים, פתאום בכיכר במיאמי הם מסובבים אותנו, אנחנו לא שמים לב. היה, וכמה וכמה פעמים ראינו את הנקודה הזאת. אז באמת, מה, באמת מה קרה שם? באמת מה קורה שם? לחזור בתשובה, הנשמה חייבת לקבל ניצוץ אחד מהאור הגנוז. מה, אני אסביר גם מה הכוונה, מה זה האור הגנוז. מובא הרבה בספרי הקבלה והחסידות, לפני שהאדם בא לעולם, הנשמה באה מאיזשהו מקום. היא באה... יש מקום שנקרא אוצר הנשמות, גן עדן התחתון, היינו באיזשהו מקום. <אח> החוויה של אותו מקום היא מאוד מאוד מופלאה, שלמה ומלאה בכל מה שצריך. זאת אומרת, הכתוב בספריים מקובלים שלנשמה למעלה אין חסרון. יש לה את הטוב השלם, באושר, בשמחה, בהערכה, מאוד, היא מרגישה מאוד הערכה כלפיה, מאוד אהבה, מאוד אור. וזה בלי חסרון. ברגע שאדם בא לעולם, אז כמו שכתוב בגמרא, שהמלאך נותן מכה פה ושוכחים את הכל, אתה יודע, אני הייתי בכמה לידות של אשתי. מה, מה הדבר הראשון שהתינוק עושה? כל התינוקות בלי יוצא מן הכלל. בוכה. בוכה. בוא, לאן הגעתי? יש לו עוד זיכרון מאיפה הוא בא. קודם כל הוא בוכה, לאן הגעתי? איזה פער משם לפה. אבל מה שכן, יש רשימו שעדיין נשאר מאותה נקודה. בדיוק, בדיוק. לנשמה נשאר רשימו. כי רבנו ארי כותב, הנשמה לא שוכחת שום דבר. זאת אומרת, יש שכחה. רושם החוויה תמיד נשאר בלב. איך אדם חוזר בתשובה? אני אגיד לך. הרי ראשון מזכיר לו ניצוץ אחד מהמקום העליון. אתה רואה אדם, לא משנה איפה הוא נמצא. פשוט עושה סיבוב, מתחיל לרוץ. איפה אני מוצא את האור הזה? איפה אני מוצא את השמחה הזאת? איך אני חוזר לאותה הרגשה של שייכות ואהבה וקרבה. כן. יש לי ידיד מאוד טוב, והוא מרשה לי לספר את הסיפור שלו. היה לפני חמש שנים, ראש השנה, במסיבת טבע בגרמניה. 70 אלף איש, 95 אחוז אם לא יותר, גויים. הוא אומר, שלוש לפנות בוקר, הוא אומר, תוך כדי הריקודים, וכמו שאנחנו מבינים, הוא גם לא היה בעולם העשייה, יש עליות. כן, אבל באצילות כבר, באצילות, באצילות, באצילות האצילות של הפסטיבל בגרמדיה. והוא אומר לי, בשלוש לפנות בוקר, אני מתחיל לחשוב על הקדוש ברוך הוא. אז בהתבוננות הראשונה אמרתי, טוב, אין בעיה, אני רוקד. טוב לי פה, ואני אחשוב על הקדוש ברוך הוא. הוא אומר, אחרי כמה דקות אני מרגיש שזה לא מסתדר, משהו לא מסתדר, הוא לא, אני לא מבין למה, לא מסתדר. אמרתי, טוב, יש עוד יומיים למסיבה, ש... לא צריך לדחוק את השעה, על הריקודים. ישבתי, אחרי, הלכתי למכונית שהייתה ביער בגרמניה, ישבתי שם, הוא אומר, אני יושב, אני מתבונן, בחמש בבוקר החלטתי שאני רוצה לחזור הביתה. הביתה זה לאמסטרדם הכוונה. כן. וגם, הוא אומר, התנחמתי שלא כל כך נורא. כי עוד עשרה ימים יש את המסיבה היותר גדולה בספרד. אז בסדר, אז זה לא נורא. הצטרף אני... אליי זוג ידידים, בחור ובחורה ש... ישראלים. אמרתי להם שאני נוסע, אמרו, טוב, אני נוסעים. אני מספר סיפור מדויק. הכנו <coughs> כוס קפה לצאת לדרך. ניגשה אלינו בחורה גויה גרמניה, ואני לא הכרתי אותה, הזוג הזה הכיר אותה. היא ישבה איתנו כמה דקות. והיא אומרת לי, אני רוצה לתת לך מתנה. היא עדנה לו שקית עם ספר בתוכו. והוא אומר, היינו מאוד טרודים, שמתי את השקית עם הספר ב... ברכב, נוס... והתחלנו לנסוע לכיוון אמסטרדם. הגעתי, פירקנו את כל הציוד שם, למחרת, ואז ראיתי את השקית עם הספר, הכנסתי את זה הביתה, עבר עוד יום עד שפתחתי את זה, הוצאתי את הספר, ספר בעברית. סיפורי מעשיות משנים קדמוניות של רבי נחמן <laughs> מברסלב. <laughs> עכשיו, הוא, הוא אומר לי, אני גם לא מבין מה, לא ידעתי כלום. בעשרת ימי, אחרי ראש השנה, בעשרת ימי תשובה, הוא הרגיש משהו ל, שהוא רוצה ללכת לבית כנסת חב"ד באמסטרדם. הוא הלך לבית כנסת חב"ד. לפני יום כיפור לו ספק אם לנסוע לפ, לפסטיבל בספרד או להישאר בבית כנסת בחב"ד. זה, על הרגע זה נולד. זה. אומר, הרגשתי כזה נעימות, החלטתי שאני נשאר. נשארתי שם ביום כיפורים, בסוכות, אחרי סוכות חזרתי לארץ ואני חוזר בתשובה. מה קרה? <laughs> מה קרה באותו פסטיבל בגרמניה, שהוא כל-כולו, וזה שנים שהוא שם, במקום הזה, וכמו שאנחנו יודעים ומכירים, זה רק ניצוץ מהאור הגנוז יכול להוציא את זה. וברוך השם, אנחנו רואים שזה הולך ומתעצם. הדבר הזה. לכן, הרבה פעמים שמספרים לי על החושך הגדול, על הירידה הרוחנית, אנחנו לא צריכים להיבהל. הקדוש ברוך הוא מחייך. הוא מחייך. הוא... למי שמגביר את החושך הזה, לא משנה, מי זה, לא משנה באמת מי עושה את זה, מאחורי זה עומד הנברא שאחראי על הדבר הזה, הסמ"ם. הוא מגביר את החושך, והקדוש ברוך הוא מחייך. הוא אומר, תגביר את החושך. אין, אין לי בעיה, אתה יכול בסוף לעשות... בסוף אני אשלוף אותו מהפסטיבל. זה מעשים שבכל יום. מעש, אתה רואה, רואים את זה? מעשים שבכל יום. אתה רק שולחים ניצוץ לאדם היהודי. יו, אדם, נס, אדם אה, נזכר בזה, פשוט רץ. רץ, אומר, תפילין, אתה, אתה יודע, אתה מכיר את החבר'ה בתל אביב. זה כן. ממש פלא לראות את, ה, לראות את הדבר הזה. יש איזה בחור שאני אוהב אותו בקשר, זה לפני ארבע שנים חזר, גם כן מאותו כיוון. ארבעה, חמישה חודשים אחרי שהוא התחיל להתערב בתשובה יום אחד, ראיתי אותו, היינו בתל אביב, אחרי שיעור, נראה אותו ככה, עם מצב רוח לו טוב. אמרתי לו, מה קרה? הוא אומר, אתה לא יודע איזה יום היה לי. אמרתי לו, מה קרה חשבתי שמי יודע מה קרה. אמרתי לו, לא קמתי הבוקר בנץ, לא התפלתי בטיקין, כל היום הפוך לי. הסתכלתי עליו, אמרתי לו, תגיד, השתגעת? נפלת על הראש? אתה עד לפני, לפני ארבעה חודשים לא ישנת בנץ, לא בגלל התפילת הנץ. קמת בחצות בכלל, בחצות היום. קמת בחצות <laughs> ל ל ל למאורעות של הלילה. <laughs> אומרת, אבל ככה זה יהודי. זה בשנייה אחת הכל, הכל, הכל מתהפך. ובאמת, ברוך השם שאנחנו רואים, זה הגברת החושך ב... בחצו... יש מציאות, יש מציאות של כאוס בעולם. אפשר... יש איזשהו כאוס בעולם, אנחנו רואים את זה בצורה מאוד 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 ברורה. אנחנו תכף גם נדבר על זה שאנחנו ניגע בעניין של, של משברים ואיך אנחנו מתמודדים איתם, כי זה שאלות שבאמת כל הזמן עולות, ואנחנו כל אחד גם חווה את זה. אבל חשוב לי להתחיל דווקא בנקודה מסוימת. אחד הדברים שאתה ציינת ב, ב, בתחילת תהליך התשובה שלך זה אובדן הערכים. עכשיו, כמו שאנחנו רואים היום... וזה משהו שמעניין אותי לשמוע, וגם לתת איזה שהם אה, טיפ לצופים, איך אפשר כן לצלוח את זה. כי אנחנו רואים מציאות מאוד מאוד מוגברת בדור הזה, שבתים מתפרקים, עניין של שלום בית זה דבר שכמעט אין איש, שאין לו איזושהי מחלוקת חלילה בתוך הבית, או אם זה גידול ילדים וכולי. עכשיו, לי לא זכור שלהורים שלי, או בדורות הקודמים, הייתה את אותה התמודדות ואת אותם משברים. אז אחת השאלות שנשאלות, מה קורה דווקא עכשיו בדור הזה שפתאום העוצמה והווליום כל כך חזק בעניין של גירושים, בעניין של מחלוקות ושלום בית וכולי, ואיך אפשר, אפשר בעצם לצלוח את זה ולנהל את זה בצורה תקינה? כן. אה, נגיד איזושהי הקדמה קצרה כדי להיכנס לתוך הנושא הזה.